איזה כיף לולו! כבר בדיוק השעה 5, סוף סוף הגיע חג פורים, ואפשר לבנות סוכה מסביבונים. דרורמי, אני חושב שקצת התבלבלת. מה? למה? כי היום זה לא חג פורים, היום מדליקים נר ראשון של חג. אה, ט"ו בשבט, איזה כיף, קדימה. לא, לא חג ט"ו בשבט, חג חג. חביתה, וואו, איך אני רעב, באמת מאוד חשוב לאכול עכשיו חביתה, באמת. לא, זה חג חנוכה. לולו, אני רואה שהצלחתי לעבוד עליך. מה? איזה קשקשן אתה. בסדר, לא משנה, תקשיב. ראשית הילדה הנצחית, היא מגיעה אלינו, קבעתי איתה להדליק איתה ביחד נר ראשון של חג החנוכה. ואתה יודע איך ראשית היא כזאת מגיעה תמיד תמיד בזמן, והיא בטח כבר עכשיו בדרך אלינו, וממש עכשיו היא צריכה להגיע ולהיכנס. אז בוא נתכונן קדימה. ואתה יודע כמובן גם איך ראשית היא כזאת, הכל מדויקת, מדויקת, הכל כזה מדייקת כזה, ואתה יודע איך בדיוק, איך זה בדיוק ה... שזה בדיוק אצלה מדויק. בדיוק. אז רגע, תגיד לי, יכול להיות שראשית מאחרת? לא נראה לי, מה פתאום? למה? משהו כאן לא בסדר, אני פשוט אתקשר אליה, רק רגע. ראשית, עוד מעט לילה, מה קרה לך? קבענו בחמש. נכון, קבענו בחמש אחר הצהריים להדליק נר ראשון של חנוכה. נכון. עכשיו חמש בבוקר, נורא מוקדם, אוי, אני חוזרת לישון. לא, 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 לא לישון, לא לישון. ראשית, נראה לי שהשעון שלך התקלקל. עכשיו חמש אחר הצהריים. אוי, נו, דרורמי, אתה תמיד עושה לי כאלה שיגועים. לילה טוב. לא, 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 לילה טוב, לא לילה טוב, ראשית, זה נר ראשון של חנוכה. את חייבת להגיע עכשיו. אוי, רגע. אני לא מאמינה, אתה צודק. השעון שלי נעצר. המחוגים שלו, הם נתקעו, הם לא זזים. לא, מה נעשה? טוב, דרורמי, אין מה לעשות, אתם תדליקו את הנר פשוט לבד. לא לבד, לא לבד. חנוכה זה חג של ביחד. מה, את לא יודעת שכל אחד הוא אור קטן? וכולנו אור איתן. בדיוק. צודק. יש לי רעיון. אני אזיז את השעון אחורה בזמן, וככה נוכל להגיע אליך בדיוק בזמן. רעיון מצוין. כן. ביי. להזיז את הזמן? להזיז את הזמן. כמובן. ראשית כאן תמיד בזמן, והוקוס פוקוס כמובן. טוב, נו, נר ראשון של חנוכה, ומתי ראשית כבר תגיע, לולו, מתי תגיע? הנה, הגיע! חנוכה שמח! סליחה שהקדמתי. הקדמת? איחרת. לא. הנה, תראו, השעה 4:55. אוי. צודקת. אז כל הכבוד שהקדמת. כל הכבוד. אני רוצה שתראו מה הבאתי איתי. סופגניות! טוב, אז קדימה, בואו נאכל את הסופגניות. רגע, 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 דרורמי, לא, חכי עם הסופגניות. קודם צריך לשיר שירי חנוכה, וכמובן לברך על הנרות. כן, לשיר שירים. נכון. מה שנכון, נכון. ומה שסביבון, סביבון. מוכנה? מוכנה! כן! חג שמח! אתם מוכנים? חג שמח! חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך! אוכבים מסביב לילד רך! חנוכה, חנוכה, סביבון סוב סוב! סוב נסוב, כובע חום, מה נעים הטוב! חנוכה, חנוכה! חג יפה כל כך! אור חביב מסביב לילד רך. חנוכה, חנוכה, סביבון סוף סוף, סוף לסוף, כובע חום, מה נעים הטוב. נר לי, נר לי, נר לי דקי, בחנוכה נר לי דקי, בחנוכה נר לי העיר, בחנוכה שירי אשיר. בחנוכה נרי יאיר, בחנוכה שירי.
שירים אשיר. לה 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 כן לה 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 חנוכי אני יש צוחקת בה האש ושחה לי בלב על גד קטן נחמד ושחה לי בלב על גד קטן נחמד חנוכי שלי אורך נה העלי חנוכי שלי אורך נה העלי ימי החנוכה חנוכת מקדשנו ביתנו ושמחה ממלאים לילה ביום סביבוננו יסוף זוג עליות תוכל גם לבוא העירו הדליקו לראות חנוכה רבים על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים.